למה ישוע מנצרת נצלב? כי הוא טען דברים קיצוניים לגבי עצמו. הוא טען שהוא בן האלוהים האחד והיחיד. אבל למה שמישהו יתייחס לטענתו ברצינות? ובכן, זה תלוי. אם ישוע למעשה קם מן המתים, אז הטענה שהוא הבן הייחודי של אלוהים נושאת עמה משקל רציני. לעומת זאת, אם התקומה לא התרחשה מעולם, אז ישוע יכול להיחקק בזיכרון כסתם או דמות טרגית ומרתקת בהיסטוריה האנושית. האם ישוע קם מן המתים? תוך כדי שאנחנו בוחנים את השאלה, עלינו לקחת בחשבון שתי שאלות נוספות. מהן העובדות שדורשות הסבר? ומהי ההיפותזה שמפרשת את העובדות בצורה הטובה ביותר? יש שלוש עובדות עיקריות אותן עלינו להסביר. הקבר של ישוע התגלה ריק, הופעותיו של ישוע לאחר מותו, ואמונת תלמידי ישוע בתקומתו מן המתים. עובדה מספר אחת. גילוי הקבר הריק מתועד בלא פחות משישה מקורות עצמאיים. חלקם שייכים לחומרים המוקדמים ביותר שניתן למצוא בברית החדשה. זה חשוב, כי כאשר מאורע מסוים מתועד על ידי שניים או שלושה מקורות עצמאיים, הביטחון של ההיסטוריון בכך שהמאורע אכן התרחש, מתחזק. וככל שהמקורות מוקדמים יותר, הביטחון שלהם רק גובר. בנוסף, על פי הבשורות, היו אלו נשים שגילו ראשונות כי גופתו של ישוע לא נמצאת בקבר. מבחינה היסטורית, באותה התרבות, עדותן של נשים הייתה חסרת חשיבות. סביר מאוד להניח שאם סיפור הקבר הריק היה המצאה מאוחרת, היו בוחרים לטעון דווקא כי גברים הם אלו שגילו אותו. הביטחון שלנו בקבר הריק מתחזק עוד יותר על ידי תגובתם של מנהיגי הדת היהודים. כשהם שמעו שהקבר נמצא ריק, הם טענו שתלמידיו של ישוע גנבו את גופתו, ובכך הודו שקברו של ישוע היה למעשה ריק. עד היום, רוב החוקרים מחזיקים בתוקף במהימנות הטענות של הברית החדשה אודות הקבר הריק. עובדה מספר 2. הופעותיו של ישוע לאחר מותו. באחת מהאיגרות המוקדמות ביותר בברית החדשה, שאול מספק רשימה של עדים להופעותיו של ישוע לאחר תקומתו. הוא נראה אל קיפה, ואחר כך אל ה-12. אחרי כן, נראה בבת אחת אל יותר מ-500 אחים. אחר כך, נראה אל יעקב, ולאחר מכן אל כל השליחים. אחרי כולם, נראה גם אליי. הופעות רבות של ישוע מקבלות אישור עצמאי על ידי תעודי הבשורות. על בסיס עדותו של שאול לבדה, רוב החוקרים ההיסטוריים מסכימים כי אנשים רבים, יחידים וקבוצות, חוו את הופעותיו של ישוע חי לאחר מותו. מבחינה היסטורית, ניתן לומר בבירור ששמעון קיפה והתלמידים חוו את ישוע מופיע בפניהם לאחר מותו כמשיח שקם מן המתים. עובדה מספר 3. אמונת תלמידי ישוע בתקומתו מן המתים. צליבתו של ישוע ערערה לחלוטין את תלמידיו. לאחר המאורע, לא נותרה להם ברירה אלא לברוח ולהתחבא בפחד על חייהם. בתור יהודים, בתקופת בית שני, לא הייתה להם ציפייה למשיח שיוצא להורג על ידי אויביו, שלא לדבר על כך שיקום מן המתים. התקומה היחידה בה יהודים האמינו בזמנו, הייתה התחייה הכללית מן המתים ביום הדין באחרית הימים, ולא באירוע שבו אדם אחד קם מן המתים באמצע ההיסטוריה. בנוסף, על פי חוקי התורה, מאופן צליבתו של ישוע כפושע, השתמע כי הוא תחת כללת אלוהים. ולמרות שכל הנסיבות היו לרעתם, לפתע החלו התלמידים להאמין בכנות מלאה שאלוהים הקים את ישוע מהמתים. הם היו משוכנעים עד כדי כך, שגם תחת איומי מוות ואיסורים קשים, אף אחד מהם לא הסכים להכחיש את התקומה. אפילו שאול הפרושי, שרדף בקנאות ובאלימות את המאמינים המשיחיים, לפתע הפך בעצמו למאמין בישוע. וכמוהו, גם אחיו הצעיר והספקן של ישוע, יעקב. כדי ליצור תנועה כמו זו של תלמידי ישוע הראשונים, נדרשת חוויה חזקה ומהפכנית ביותר. זו הסיבה שאני כהיסטוריון לא יכול להסביר את צמיחת תנועתם של המאמינים הראשונים
אלא אם אכן ישוע קם מן המתים והשאיר קבר ריק מאחוריו. שלושת העובדות המבוססות הללו מחייבות הסבר ראוי. איך אפשר להסביר אותן בהיגיון? מגוון רחב של תיאוריות ניסו לתת הסבר נטורליסטי לעובדות הללו לאורך ההיסטוריה. השארת הקונספירציה, השארת המוות המזויף, השארת ההזיות וכן הלאה. ועד היום, כל אחת מהתיאוריות נדחתה באופן אוניברסלי על ידי המחקר העדכני. העובדה הפשוטה היא שלשלושת העובדות הללו לא קיים הסבר נטורליסטי והגיוני המתקבל על הדעת. ההסבר שניתן על ידי עדי הראייה הראשונים הוא שאלוהים הקים את ישוע מן המתים. ואם יש אפילו אפשרות שאלוהים קיים, אסור לפסול את ההסבר הזה. עבור אלוהים שמסוגל לברוא יקום שלם, התקומה תהיה משחק ילדים. קבר ריק, הופעותיו של ישוע חי לאחר מותו, וקבוצה של תלמידים מדוכאים שלפתע חוו שינוי טוטלי על ידי אמונה חדשה ורדיקלית במשיח שקם מן המתים. אלו הן עובדות היסטוריות, עצמאיות ומבוססות לחלוטין. ואיך אתם מסבירים אותן?